מה? הרובוט נפל עליי. רוצה בעיטה שהכל יסתדר? בשמחה. היה. כמו כבר, הבלים. בסדר, רגע. איפה אנחנו? אתם על הספינה של הרעים, שלנו. תהרוג אותם! בסדר. יש לי רעיון טוב. אולי תפילו אותנו למקום לא ידוע? אוקיי. איזה רעיון דיבילי זה. למה לא חשבת על דבר אחר? צודק. נו באמת, יכלתי לחשוב אפילו על לקבל 1,000,000 שקל. למרות שזה לא היה עובד. איפה הרובוט שלנו? אולי הוא נשאר על הראש שלי? ואני צודק. וואו, יש פה יהלום. לא יאמן. רגע. מה נעשה עכשיו? בוא נמשוך אותו. בסדר. נו רובוט, אתה מסתיר לצופים. וואו. תגיד מה האופנה. בוא נעלה למעלה. לבדוק כמה דברים מעניינים. בסדר? כן. בוא רובוט. וואו, איזה גובה ענק. מה זה? לא יודע. היי, יש לי רעיון. אבל יש לי... בוא נחשוב. שכחתי. עלה לי רעיון. בוא נחכה למכונה הזאת ונקפוץ עליה. מה שאתה אומר? טוב, נעשה את זה. היי, המכונה הגיעה. בוא נקפוץ עליה במהירות שלא תברח לנו. בסדר. אני לא רואה זהר עליהם. טוב, כנראה הם לא שרדו. יש, הצלחנו לקפוץ. אוי, כמה פעם הוא יכול להיות על הראש שלי. היי, יש כאן פולש. ואני יודע בדיוק מה לעשות לפולשים. מה אתה תעשה לנו? נראה אותך. למה אתה מדבר בזמן שאתה שוכב? אוי, שכחתי לעמוד. בסדר. אוקיי. יורי הצבעים המכוער שלנו. אל תראה לנו צבעים. זה לא צבעים, זה לייזרים. טוב, מה שתגיד. יש לי רעיון. מה הרעיון שלך? הרעיון שלי שאולי נעצבן אותו כל כך שהוא ירצה להתאבד. די! אני רוצה להתאבד עכשיו! יופי, הוא ברח. עכשיו נוכל להמשיך. את יכולה להסיע אותנו הביתה? נראה לכם! אני אשמיד אתכם! קדימה, בוא נהרוג אותם. אני מנסה. רובוט, מה אתה עושה? שורף לה את התחת. הפעם אני על הראש של הרובוט. שורף. עבודה טובה, רובוט. צודק. עכשיו נוכל להסיע את זה ולחזור הביתה. אני אהרוג אתכם! אני רוצה לדבר! יופי, עכשיו אפשר באמת לנסוע הביתה. יופי, חזרנו הביתה. הגענו הביתה. וואי, באמת שיוצאים להרפתקאות מקבלים משהו, ואנחנו לא קיבלנו כלום. בטח, הבאתי את המכונת ירי. יש לנו מכונת ירי. אסוף.